שלום לכולם, ברוכות הבאות וברוכים הבאים למפגש ג'ורנל קלאב של ארגון רופאים לתזונה שמהווה למידת עמיתים, תודה שהצטרפתם. במפגש הערב נכיר מחקר קליני שנמשך 8 שנים ועקב אחרי קרוב ל-50,000 נשים למשך כ-20 שנה ובדק את ההשפעה של תזונה דלת שומן על תמותה מסרטן שד. תציג את המאמר לימור מרדי טילבור, דיאטנית קלינית, מנהלת המחלקה לתזונה באסותא מרכזים רפואיים, ממובילות פורום אונקולוגיה של עמותת עתיד. אנחנו נשאיר זמן לשאלות ולדיון בסוף המצגת. אפשר לשאול בסוף בשיחה, אפשר בצ'אט. לימור, תודה רבה. המסך שלך. תודה רוני שהזמנת אותי, ערב טוב לכולם. אני עושה שיתוף מסך. הגעתי לפה. רגע. נתחיל מההתחלה. אז ערב טוב לכולם, לי קוראים לימור, רוני הציגה אותי יפה, אז אני אגש ישר לעניין. בעצם אני סוקרת מחקר שמדבר על השפעת שינויים בתזונה על תמותה מסרטן שד, וזה המחקר. המחקר הזה פורסם ב-Journal of Clinical Oncology ב-2020, והוא בעצם מעקב ארוך טווח של קורט שפורסם ב-2006 בג'אמה, אני גם אציג לכם אותו, כי זה היה הבסיס. אבל לפני כן קצת רקע על סרטן שד. סרטן שד זה הסרטן הנפוץ ביותר בקרב נשים, שליש ממקרי הסרטן החדשים בכל שנה. זה סרטן שד, כאשר התחלואה העיקרית היא בנשים מעל גיל 50, וחשוב גם כאן לציין שגילוי מוקדם מפחית את התמותה ומעלה את הסיכוי לריפוי ב-90%, אז זה עוד הזדמנות למי שעוד לא נבדקה להגיד לכי להיבדק. עוד משהו על סרטן שד. סרטן שד הוא לא מחלה אחת. נהוג לחלק אותו לפי לכמה סוגים. קודם כל, האם הוא קשור להורמונים, אם זה אסטרוגן או פרוגסטרון. הוא יכול להיות חיובי לאסטרוגן או לפרוגסטרון, או שלילי לאסטרוגן או פרוגסטרון או לאחד מהם. ואז בעצם נוסף בטיפול גם טיפול הורמונלי. אנטי-הורמונלי, יותר נכון, הוא יכול להיות חיובי לחלבון שנקרא הרטו, ואז יש לנו גם טיפול בהרצפטין. זה לא הסרטן היחיד שיכול להיות חיובי להרטו. הוא יכול להיות מה שנקרא טריפל נגטיב, שלילי לאסטרוגן, שלילי לפרוגסטרון ושלילי לאותו הרטו, ואז יהיה טיפול אחר. וגם נהוג לציין האם סרטן השד הוא לפני או אחרי מנופאוזה, שגם קשור רלוונטי לטיפול. לפני מנופאוזה נותנים גם טיפול לדיכוי שחלות כדי להפחית את החשיפה לאסטרוגן, ובעצם מין השריה של גיל מעבר בשביל הטיפולים. אז זאת הקדמה. בהקשר של תזונה ואורח חיים בכלל, יש סברה שאומרת שניתן למנוע כשליש ממקרי סרטן השד בעזרת תזונה נכונה ואורח חיים בריא, כאשר אורח חיים בריא מלבד תזונה זה גם שמירה על משקל תקין וגם פעילות גופנית. יש הרבה איגודים בעולם שחוקרים סרטן ואת הקשר בין סרטן לתזונה ואורח חיים בריא, ובאמת יצאו כמה מסמכים גדולים בנושא, הראשון ב-97, אחריו ב-2007, והמהדורה האחרונה יצאה ב-2018, ויש פרויקט של אותם איגודים שנקרא CAP, Continuous Update Project, שכל פעם הוא מוסיף עוד מאמרים חדשים בנושא, ועושה אנליזה ובודק את הקשר. ואם אתם תיכנסו לתוך המסמכים האלה, אתם תראו שזה מסודר לפי סוגי סרטן, וגם לפי סוגי מזונות או פעילות גופנית או כל דבר אחר שנמצא קשר. וסקירה של מחקרים בנושא ומסקנה. אם נסתכל על הקאפ של סרטן שד, אז האחרון פורסם ב-2017 עם רוויזיה קטנה ב-2018, ויש סיכום בטבלה. יש טבלה אחת לפרמנופאוזה ואחת לפוסט-מנופאוזה. אני אראה לכם פה רגע את הפרמנופאוזה, שבעצם מה שמוריד סיכון זו פעילות גופנית עצימה, שומן גוף והנקה, ומה שמעלה סיכון זה אלכוהול וגם משקל גוף גדול בלידה. יש עוד למטה בירוק, מה שאתם רואים פה שמוריד סיכון, זה ירקות, עם ציון שמדובר פה שזה מוריד סיכון רק בסרטן שהוא שלילי לאסטרוגן. מוצרי חלב, כן, מוצרי חלב נמצאים פה באפקט המגן.
למרות מה שהרבה אנשים חושבים, מזונות שמכילים קרוטנואידים, מזון שעשיר בסידן ופעילות גופנית. ואם אני אסתכל על פוסט מנופאוזה, והמאמר שלנו גם נדבר על נשים אחרי מנופאוזה, אז פה אנחנו נראה שמה שמוריד סיכון זה פעילות גופנית, שומן בבגרות המוקדמת והנקה, מה שמעלה סיכון זה משקאות אלכוהולים, גם שומן גוף, וגם עלייה במשקל בגיל הבוגר. אז זאת ההקדמה. ואיך השמנה קשורה בעצם לסרטן? יש כמה מסלולים בעצם. השמנה יוצרת מצב של דלקת כרונית בגוף. יש גם חומצות שומן חופשיות ויותר עמידות לאינסולין, אינסולין חופשי וזמינות יותר של IGF-1. ויש גם שינויים הורמונליים, בעצם יותר זמינות ביולוגית של אסטרוגן וטסטוסטרון. וכל שלושת הדברים האלה ביחד בעצם יוצרים איזשהו מצב שהוא יותר מדכא אפופטוזיס, אותו מוות טבעי של תאים, ויותר מעלה פרוליפרציה של תאים, ובעצם זו סביבה מאוד טובה לתא סרטני להתפתח. אז זה הקשר בין השמנה לסרטן. לא כל סוגי הסרטן קשורים להשמנה, היום ידועים 14 סוגים, ביניהם סרטן שד אחרי המנופאוזה. לפני מנופאוזה אנחנו דווקא לא ראינו את זה, דווקא לפני מנופאוזה השמנה זה אפקט מגן, כלשהו, אולי בגלל שיש פחות חשיפה לאסטרוגן, עם שחלות פוליציסטיות ובעיות הורמונליות שגורמות לזה, האפקט המגן הוא קטן. הקשר בין השמנה אחרי גיל המעבר לסרטן שד, בעיקר לסרטן שד חיובי להורמונים, ופה בעצם זה החשיפה לאסטרוגן דרך רקמת השומן. אחרי גיל המעבר אין ייצור של אסטרוגן בשחלות, יש חשיפה לאסטרוגן מרקמת השומן, ואסטרוגן כשהוא נכנס לרצפטור שלו על גבי התא, הוא יכול לעשות שינויים על גבי ה-DNA, ובעצם לייצר סיגנלים שגורמים לתא להתחלק, חלוקה, להמשיך ולהתחלק חלוקה לא מבוקרת. אז זה בעצם החשיפה הגבוהה לאסטרוגן אחרי גיל המעבר שגורמת, שמעלה את הסיכון. ועכשיו אני רוצה להראות לכם את אותו מאמר ראשוני, הראשון שאחר כך בוצע עליו המעקב. המאמר הזה היה מעקב של ממוצע 8.1 שנים, ואחריו המאמר שלנו ב-2020 זה כבר היה קרוב ל-20 שנה, 19.6 שנים. המאמר הראשון פורסם בג'אמה ב-2006, והוא בדק הערעות, לא תמותה של סרטן שד, אלא הערעות של סרטן שד עם שינויים בתזונה. בעצם זה מחקר עוקבה גדול, WHI, מדובר פה על קרוב ל-50 אלף נשים אחרי המנופאוזה בגילאים 50 עד 79, מרפאות שונות בארצות הברית גויסו במשך השנים 1993 ו-1998. המעקב היה, כמו שאמרתי, 8.1 שנים, בערך עד 2005, והייתה חלוקה לשתי קבוצות. הקבוצה של הדיאטה הרגילה הייתה 60% מהנשים, לא היה להם שינויים בתזונה בעצם, והקבוצה השנייה, 40% מהאנשים, שזה קרוב ל-20 אלף, היו בדיאטה שהם קוראים לה דיאטה דלת שומן. הדיאטה הזאת בעצם הכילה עד 20% מהקלוריות משומן, אבל הכילה גם יותר ירקות ופירות, והשאיפה הייתה מעל 5 מנות ביום, כלומר 5 מנות לפחות ביום, ודגנים מעל 6 מנות של דגנים ביום. כדי לשמור על התזונה הזאת במשך כל שנות המעקב, צריך להיות במעקב, צריך להיות מקושרים לדיאטנית, דיאטנים, ובעצם היו קבוצות תזונה ושינוי הרגלים אחת לתקופה, היו גם ייעוצים אישיים, מפגשים קבוצתיים גם אחת לרבעון, אבל לפני כן זה היה בשנה הראשונה, זה היה הרבה יותר צמוד, וכל הזמן גם בדקו, הם עשו גם מילאו FFQ וגם מילאו יומני אכילה בעצם, כדי לראות ולבדוק שהם אכן שומרים על הדיאטה הזאת למשך כל השנים האלה. מה שבדקו, מה שרצו לבדוק, זה באמת קבוצה מאוד מאוד גדולה, זה בטח גם עלה הרבה הרבה כסף ודרש הרבה משאבים, ומה שהם רצו לבדוק זה היארעות של סרטן שד וגם היארעות של סרטן המעי הגס, ותוצאה משני גם היה הנושא של מחלות לב. בעצם בג'אמה ב-2006 פורסמו שלושה מאמרים, כל מאמר
העוקבה הזאת, כל מאמר על אחד על סרטן שד, אחד על מעגס, אחד על מחלות לב, ובעצם מה היו התוצאות. אז אפשר לראות פה את מספר המקרים של סרטן שד, בדקו כמה מקרים של סרטן שד היו לפי ממוגרפיה שהאנשים האלה עשו אחת לשנתיים, ובקבוצת ההתערבות שלנו הייתה ירידה במשקל של בערך 3 קילוגרם, והיה הבדל של כ-10% בצריכת השומן מקבוצת הבקרה, כלומר כן הם הצליחו לשמור על הבדלים לאורך כל התקופה. ההבדל הזה טיפה ירד בהמשך, אבל הוא כן נשמר על כ-10% בסוף בין שתי הקבוצות, ובסופו של דבר התוצאה הייתה שלא הייתה ירידה מובהקת בהיארעות של סרטן שד, הייתה ירידה של 8%, אבל היא לא הייתה מובהקת. אפשר לראות את זה כאן בגרף הזה, שאני מניחה שזה היה די מאכזב. לפני שאני מגיעה למאמר מ-2020, ב-2017 פורסם עוד מאמר שגם לקח את אותם נתונים ואמר, יש לי עכשיו יותר שנים של מעקב, בואו נבדוק הפעם תמותה, לא הערות אלא תמותה. אז גם בדק תמותה אחרי 8.5 שנים וגם אחרי 16 שנים, כי כבר אנחנו ב-2017. אז בעצם בשני המקרים, גם אחרי 8.5 שנים וגם אחרי 16 שנים, הייתה ירידה לא מובהקת בתמותה מסרטן שד, והייתה ירידה מובהקת בתמותה לאחר סרטן שד. כשבודקים תמותה מסרטן, אז בעצם בודקים תמותה ישירות מהסרטן, או תמותה שלא קשורה למחלה, אבל למישהו שכן חלה, אז זה בעצם מה שנמצא מובהק, גם אחרי 8.5 שנים וגם אחרי 16 שנים. ועכשיו אנחנו מגיעים למאמר שלנו מ-2020, ופה כבר יש בעצם מעקב מצטבר של קרוב ל-20 שנה, 19.6 שנים, ופה הצטברו יותר מקרי מוות מסרטן שד, זה הגיע כבר ל-383 מקרים, ונמצאה כבר גם ירידה מובהקת בתמותה מסרטן שד, וגם ירידה מובהקת בתמותה לאחר סרטן שד, כמו שראינו באותו מאמר מ-2017. אז המשהו החדש פה זה שיש ירידה מובהקת בתמותה מסרטן שד. אם אנחנו נסתכל על הגרף הזה, אנחנו באמת נראה שלאורך השנים, הגרף הכחול זה בעצם קבוצת ההתערבות של אותה דיאטה דעת שומן, אנחנו כן רואים שהוא הולך ומתרחק מהגרף האדום, באמת בערך ככה משנה 16-17, והלאה, ואז מתחילה המבקום. כלומר, היה שווה באמת להמתין ולחכות ככה עוד כמה שנים כדי לראות את ההשפעה. עוד כמה נתונים מהמחקר, מעבר לירידה המובהקת בתמותה מסרטן שד ולאחר סרטן שד, לא הייתה ירידה מובהקת בהיארעות סרטן שד, למעט ירידה בסרטן שד שהוא חיובי לאסטרוגן ושלילי לפרוגסטרון, וזה סרטן שיש לו פרוגנוזה נמוכה יחסית, שזה מסתדר גם עם הירידה בתמותה שנצפתה, כי אם הייתה ירידה בהיארעות של סרטן כזה, אז יכול להיות שגם זה יכול להסביר את הירידה בתמותה, אחד מההסברים. עוד משהו, אני הראיתי לכם קודם שיש קשר ישר עם משקל גוף גבוה וסיכון לסרטן שד חיובי להורמונים אחרי גיל המעבר. אז פה במאמר הם אומרים שהסיכון לתמותה מסרטן שד לא השתנה בעקבות המשקל הראשוני או משקל שהשתנה עם הזמן. הראיתי לכם גם קשר של פעילות גופנית למניעת סרטן שד, אז פה הם מציינים שהיה שינוי זניח בסיכון אם הוסיפו פעילות גופנית לזמן המצטבר של המעקב. ועוד משהו שנמצא זה שלא הייתה השפעה מובהקת של שינוי תזונתי על תמותה כללית באופן כללי, שגם לא קשורה לסרטן שד. ועכשיו כמה הערות שלי. הם מדברים על דיאטה דלת שומן, אבל בעצם אותה דיאטה דלת שומן היא לא הייתה רק דיאטה דלת שומן, היו בה גם יותר ירקות, היו בה גם יותר פירות והיו בה יותר דגנים. שוב לציין שלא מצוין כאן דגנים מלאים. אני כתבתי כאן דגנים לא מלאים, יכול להיות שחלק מהדגנים כן היו מלאים, אבל הם לא הונחו לכך. ועוד דבר שהוא מאוד חשוב, שאולי ב-1993 פחות חשבו עליו, זה מהו סוג השומן שהיה גם בקבוצת המחקר וגם בקבוצת הבקרה. כי אנחנו בעצם יודעים היום, ואולי ב-1993 עדיין היו אותם הנחיות של דיאטה הדלה בשומן,
עם יותר פחמימות, והיום אנחנו כבר יודעים שמה שחשוב זה סוג השומן ופחות כמות השומן. כן, הייתה התייחסות אחת לנושא של סוג השומן במאמר הזה, שבעצם הם אמרו שהם כיוונו ל-20% לצמצום השומן לעד 20% מהקלוריות, הם כוונו לכך שצריכת השומן הרווי תהיה עד 7%. זה לא נאמר במפורש לאף אחד, ואף אחד לא הונחה, אף אחת מהנשים לא הונחתה לכך, אלא בעצם הם יצאו מתוך נקודת הנחה שכך זה יצא. אז זאת התייחסות היחידה בעצם לסוג השומן. אני חושבת שגם אתם כמוני חשבתם על סוג השומן בזמן שהצגתי את המאמר, כי זה באמת ככה אולי אפילו צורם עכשיו בשנים האלה, כשאנחנו כבר יודעים שסוג השומן פה משפיע מאוד. עוד מגבלות של המחקר הזה, גם ראשוני בעצם, שייתכן והגבלת השומן לא הייתה מספיק מובהקת בין שתי הקבוצות כדי שיהיה שינוי מובהק בהיארעות מהמחקר הראשון. יכול להיות שהיה צריך להיות עוד יותר הבדל. וגם הגיל של אנשים שבתחילת המחקר היה בין 50 ל-79, אולי זה באמת כבר גיל מבוגר מדי, ואז ההשפעה היא קטנה יחסית, כמו גם מה שאמרתי, סוג השומן. ועוד משהו שהם ציינו, הם אמנם ציינו שהיה הבדל של 10%, הבדל מובהק בצריכת השומן בין שתי הקבוצות, אבל ההבדל בכמות הירקות והפירות היה יחסית קטן, והיה לפחות מנה אחת ביום. אז זה 3, 4, 5, אולי זה בסדר, אבל הבדל של אחד אולי זה לא מספיק. וגם צריכת הדגנים לא הייתה מספיק, לא היה הבדל מספיק גדול בין שתי הקבוצות. אני רוצה רגע להתייחס לנושא הזה של צריכת דגנים מלאים וצריכת ירקות ופירות, כי יש הרבה מחקרים גם בנושא הזה, ויכול להיות שחלק מההשפעה גם בעצם קשורה לזה. אז בעצם יש פה איזשהו מאמר מ-2021 מהנוטריאנס, שבדק תזונה צמחית בריאה בהשוואה לתזונה צמחית לא בריאה, סיכון לתמותה מכל סיבה ותמותה מסרטן שד, ומה שהוא ראה שלא נמצא קשר עם תמותה מסרטן שד, אבל כן נמצא קשר לתמותה מכל סיבה ותמותה לא מסרטן שד. אז זה כן. ועוד מאמר שמדבר על היצמדות לדיאטות לדפוסי תזונה בריאים אחרים, פה זה דיאטה דש ודיאטה שנקראת Alternative Healthy Eating Index, שגם פה מדובר בתזונה שיש בה הרבה מזון צומח ודגנים מלאים וכולי. והמאמר הזה אומר שבעצם תזונה בריאה נקשרת עם תמותה מופחתת מכל סיבה, וגם פה לא עם תמותה מסרטן שד. לתזונה יש יתרון למניעת תמותה מסיבות אחרות. אז שוב ושוב אנחנו רואים את ההשפעה היחסית קטנה של תזונה על תמותה ישירות מסרטן שד, אבל לא על תמותה מסיבות אחרות. עוד מאמר, ופה אנחנו מדברים כבר על תזונה ים תיכונית, ואנחנו יודעים שבתזונה ים תיכונית יש לא מעט שומן, ואנחנו יודעים שסוג השומן בתזונה ים תיכונית הוא שומן טוב, אם זה שמן הזית, חומצה עולית, ואם זה אומגה 3 מהמקור של הדגים, והשומנים הבריאים שיש לנו מהאגוזים והשקדים והזרעים למיניהם. אז היצמדות לתזונה ים תיכונית הראתה בעצם הישרדות גבוהה יותר, פה זה היה הישרדות של, בדקו הישרדות של 15 שנים, אז הייתה הישרדות כזאת בקרב 63% מהקבוצה עם ההיצמדות הגבוהה ביותר, לעומת 53% מהקבוצה עם ההיצמדות הנמוכה ביותר, ובעצם מה שהם אומרים זה שאישה עם דפוס תזונה ים תיכונית לפני הבחנת המחלה, קרוב לוודאי שתהיה לה פרוגנוזה טובה יותר. אז יש לנו פה בעצם סוג של הוכחה שזה לא הנושא של הדל שומן פה, אלא אולי סוג השומן כמו שיש בתזונה ים תיכונית. יש עוד הרבה הרבה מאמרים על קשר בין תזונה ים תיכונית וסרטן בכלל וסרטן שד בפרט, בעיקר בנושא של הערות והישנות המחלה. עוד מנגנונים שקשורים למזון מהצומח, פה אני מדברת על סיבים תזונתיים, אז שמקור שלהם דגנים מלאים, קטניות, ירקות ופירות, גורמים להפחתה של סטרס חמצוני,
עוזרים לאיזון רמות הסוכר וככה למניעה של עמידות לאינסולין, שראינו קודם שיכולה להיות יותר פרו-סרטנית, תורמים לתחושה של שובע ובכך לאיזון המשקל, תורמים לאיזון רמות האסטרוגן, למניעת דלקתיות וגם כמובן איזון והזנה של חיידקי המעי, וצריכה של ירקות, צריכה גבוהה של ירקות ופירות, גם לזה יש השפעה בעצם אנטי סרטנית. ירקות ופירות הם מקור טוב גם לסיבים תזונתיים, גם לפיתוכימיקלים וויטמינים ומינרלים שונים. אז יש בעצם מנגנון או ירידה בפרוליפרציה, בדלקתיות, בתהליך חמצוני, בסטרס חמצוני, ועלייה באפופטוזיס, במוות טבעי של תאים, עלייה בתפקוד החיסוני ופעילות נוגדת חמצון, ויש פה גם השפעה של איזון הורמונלי. ואם נבדוק צריכת שומן ותמותה מסרטן שד במאמרים אחרים, אז ב-2017 פורסמה מטה-אנליזה על שומן, צריכת שומן ותמותה מסרטן שד. זה היה 15 מחקרים פרוספקטיביים. הם בדקו צריכה כוללת של שומן וספציפית גם צריכה של שומן רווי, ופה הם אומרים שלא היה הבדל מובהק בתמותה מסרטן שד או תמותה מכל סיבה כשבדקו באופן כללי צריכת שומן, כלומר הרבעון הגבוה של צריכת שומן לעומת הרבעון הנמוך, אבל כשבדקו שומן רווי אז כאן כן ראו שהייתה עלייה בתמותה בסרטן שד בקרב נשים עם הצריכה הגבוהה ביותר של שומן רווי. אז זה היה מובהק, כלומר ללמדנו שכן יש השפעה על סוג השומן. המסקנה של אותו מאמר מ-2020 הייתה בעצם שההיצמדות לדפוס תזונה דל שומן עם הגברה של צריכת ירקות, פירות ודגנים בעצם יכול להוריד את הסיכון למוות כתוצאה מסרטן שד בנשים אחרי מנופאוזה. ואני מוסיפה שייתכן והיתרון שנמצא במחקר הזה קשור לזה שזה היה בסופו של דבר פחות שומן רווי ולאו דווקא פחות שומן, וגם יותר מזון מהצומח, וגם יכול להיות שייתכן והיה נראה יתרון גדול יותר אם היה דפוס, אם היה שם סוג שומן בריא, היה מכוון ההתערבות עם סוג שומן בריא ועם דגנים מלאים. זהו, אז תודה לכם, עד כאן הסקירה.